כידוע, חברת מייקרוסופט הינה חברת התוכנה הגדולה בעולם, עוסקת בפיתוחי מוצרים הנוגעים בכולנו ומשפיעים על חיינו. מייקרוסופט ישראל פועלת כבר מספר שנים בשיתוף פעולה אדוק עם החוג למדעי המחשב במסלול האקדמי של המכללה למינהל. קורסי הלימוד, אני שמח לראות ולשמוע ולדעת, הינם מהמתקדמים והחדשניים ביותר ונוגעים בטכנולוגיות העתיד. כך, לדוגמה, החוג אירח את השלב הארצי של תחרות Imagine Cup 2010, שהינה תחרות בינלאומית של סטודנטים. שמחתי מאוד שבתחרות הזאת זכו תלמידי החוג במקום השלישי. בנוסף, הייתה תחרות של אפליקציות לטלפון לפלטפורמת Windows Phone בקיץ 2011. זכו הסטודנטים מהמסלול האקדמי של המכללה למינהל במקום הראשון מבין כל המוסדות האקדמיים בארץ. אין ספק שהישגים אלה, הישגים של הסטודנטים ושל המוסד, מעידים על איכות הבוגרים ואיכות תוכנית הלימודים. וללא ספק, אין החוג ואין הסטודנטים ראויים לכל שבח. חברת YKM היא חברה שמתמחה בפיתוח מוצרים למגוון פלטפורמות במדיה דיגיטלית. חלק חשוב ומכריע ב-YKM הוא בית התוכנה של החברה. החברה הוקמה לפני כ-12 שנה, מתמקדת באפיון, UI, עיצוב ופיתוח של אפליקציות למגוון פלטפורמות, סמארטפונים, ווב, טאבלטים. החברה עוסקת בפיתוח מוצרים למגוון לקוחות בינוניים וגדולים, מובילים בתחומם בשוק הישראלי ובשוק הבינלאומי. כ-70% מצוות בית התוכנה של החברה הם בוגרי תואר ראשון במדעי המחשב של המסלול האקדמי של המכלל אל מינל. אנחנו מצאנו יתרון מובהק בבוגרי החוג, בעיקר מעצם מיותם בשלים לכניסה מאוד מהירה ורלוונטית לשוק העבודה וברמת איכות גבוהה מאוד. בוגרי המכלל אל מינל הופכים בזמן קצר מאוד לכוח יצרני משמעותי מאוד ב-YKM. בוגרי החוג הם בעלי מיומנויות וכלים שמאפשרים מחד השתלבות מהירה והוכחת יכולת, ומאידך מקצוענות והרגלים של מצוינות והובלה, וכן יכולת למידה עצמית והתפתחות עצמית. אני שמח לציין לשבח את החוג ואת תוכנית הלימודים וכן את בוגריה, ומברך על השותפות ומזמין את בוגרי החוג להמשיך ולהשתלב איתנו בדרך המאוד מעניינת והמובילה בתחום. המנוע הכלכלי החשוב ביותר, כידוע לכולנו, הוא הייצוא, והייצוא של תעשיית ההייטק במדינת ישראל הוא הענף העיקרי, כ-25 מיליארד דולר בשנה האחרונה. מנוע זה מבוסס בחלקו הנכבד על פיתוח תוכנה, אנשי תוכנה, מחשבים וכדומה. החוג למדעי המחשב במסלול האקדמי במכללה למנהל מספק לתעשיית ההייטק הישראלי בוגרים איכותיים, כ-1,000 במספר, אשר כולם מצוידים בידע תיאורטי מעמיק לצד פרקטיקה יישומית חשובה, ואני מברך אותו על כך. אני שמחה לספר שאני בוגרת גאה של המכללה למינהל. נס טכנולוגיות היא חברה שמתמחה בשירותי ה-IT בפריסה גלובלית. אנחנו מעסיקים 7,000 עובדים בעולם, מתוכם 3,000 ברחבי הארץ. אנחנו נמצאים בקשר הדוק ורב שנים עם המכללה למינהל, עם החוג למדעי המחשב, הן בהיבט של מתן מלגות והן בהיבט של גיוס בוגרים. נס מעסיקה מדי חודש עשרות רבות של בוגרים, ביניהם בוגרים של החוג למדעי המחשב במכללה למינהל. אני שמחה לספר שהבוגרים של המכללה למינהל הם בוגרים מאוד איכותיים שמשולבים בפרויקטים רבים ומגוונים בחברת נס. אני מאחלת לכם בהצלחה רבה בבחירת המסלול הלימודי ובקריירה המקצועית שלכם. בהצלחה.